אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. קהל קדוש ונכבד, en guise de halakha du jour, aujourd'hui, c'est un message particulier que j'adresse à chacun d'entre vous, qu'il s'agisse des membres de la communauté, mais qu'il s'agisse également de nos enfants, de nos élèves. Vous savez que pendant la fête de Simchat Torah, il nous était impossible de communiquer par téléphone ou de regarder la télévision, et vous avez appris comme nous-mêmes tous ces événements qui sont d'une importance, mais aussi d'une gravité exceptionnelle. Et comme on l'a étudié dans Orot HaMilhama, eh bien, chaque fois qu'il y a une guerre, ce sont des signes qui nous sont envoyés du ciel. Nous commenterons le moment venu tout cela, et nous commenterons également les réactions de chacun. Le moment n'est pas venu aux commentaires, mais plutôt à la prière. Nous allons faire une prière pour l'État d'Israël, nous allons faire une prière pour les Hayel et Tzahal, nous allons faire également une prière pour les Shvouim et les Darim, ceux qui ont été enlevés et dont on n'a pas encore de nouvelles. Et nous resterons en contact avec vous pour avoir surtout une attitude qui soit une attitude forte. Il ne faut jamais, jamais baisser devant les ennemis du peuple d'Israël. Il faut à la fois la prière et le combat, c'est ce que nous allons faire, Be'ezrat Hashem, et le soutien sous toutes ses formes. אבינו שבשמיים, צור ישראל וגואלו, ברך את מדינת ישראל, ראשית צמיחת גאולתנו, הגן עליה בברחתך, אפרוס עליה סוכת שלומך, ושלח אורך ועמיתך לראשיה, שריה ויועציה ותקנה ושדות מלפניך, חזק את ידי מכין אל סקודשנו, והנחילם אלוהינו ישועה ועטר ניצחון תעטרם, ונתת שלום בארץ, ושמעת עולם ליושביה, ותחנו כל בית ישראל, פקודנה בכל ארצות באזוריהם, ותוריכם מהרה קומם מיד לציון עריך, ולירושלים משכן שמך, ככתוב בתורת משה עבדיך. אם יהיה נידחך בכסת שמיים, ומשם יקבצך, אדוני אלוהיך, ומשם יקחך, והביאך אדוני אלוהיך לארץ, אשר ירש עבדך ורשתה, והיטיב בך ואל בך ואהבותיך, יחד לבב לאהבה וליד שמך, וישמור את כל דברי תורתך, ושלח לנו בהלה בן דוד וישע סיגך לפדות מחק ככס, ישועתך, הופע בהדל גאון עוזך, על כל יושבי תבל ארצך, ויאמר כל השם שם ויבוא, אדוני אלוהי ישראל מלך ומלכותו בכל משלה, אמן סלע. יתעלה שמו של מלך מלכה, מלכים הקדוש ומי שברך אבותינו הקדושים, אברהם, יצחק ויעקב ומשה והוא יברך את כל חיילי צבא ההגנה לישראל, העומדים על משמר ארצנו ועל אלוהינו מגבול הלבנון ועל מדבר מצרים, ומן הים הגדול על הבא ביבשה באוויר ובים, ייתן אדוני תוריבין הקמים העלים נתגבר לפניהם, הקדוש ברוך הוא ישמור ויציל את כל החיים מכל צרה וסוכה מכל נכה ומחלה, וישלח ברכה רווחה ושרה בכל מעשה ידיהם, נגדל שונאינו תעדיהם, ואדוני בחסד שלו בעטרת ניצחון, ויקוים בהם הקדוש כי אדוני אלוהיכם והולך עמכם להילחם לכם, עם אויביכם להושיע אתכם לכן יצאו ונאמר, אמן. יתעלה שמו של מלך מלכה מלכים הקדוש ומי שברך אבותינו הקדושים אברהם יצחק ומשה והוא יברך. הוא יברך וישמור וינצור את נעדרי צבא הגנה לישראל והשבויים בתוך שאר אחינו בישראל הנתונים בצרה ובשביה, בעבור שהקהל מתפלל בעבורם, הקדוש ברוך הוא יברך רחמים עליהם ויוצא מחושך ושלמה וידומו שרותיהם ינתק וממשוקותיהם יושם, וישיבם מהרה לחיק משפחותיכם, יודו לנו חסו ונפלותם לבני אדם, ויקוים בהם מקרא שכתוב, ופדויי אדוני שובון ובאו ציון ורינה ושמעת עולם על ראשם, ששון ושמחה יסירו ויעשו ירום ונחם ולא יחלשו ונאמר Amen. Un tout dernier mot, et nous resterons en contact avec nos WhatsApp et nos liens YouTube. Un dernier mot, vous savez que le jour même de Simchat Torah, tous nos élèves, tous nos enfants, tous les cousins, les neveux, aussi bien ceux d'ici que ceux de là-bas en Eretz Israël, mais également tous les élèves et les rabbinim de notre yeshiva en Eretz Israël à Haïfa, ils ont tous été appelés sans aucune exception. Tous, ça veut dire quelque chose de clair, c'est que malheureusement et heureusement, ne l'oublions pas, malheureusement parce que cela nous a été imposé et heureusement parce que ce sera l'occasion, eh bien, Be'ezrat Hashem, de faire le tikkun, la réparation de toutes les catastrophes qui ont été décidées ces dernières années. Il faut prier de tout cœur
et pas cette longue liste de personnes qui malheureusement tombent. Il y aura bien sûr le moment venu des listes aussi comme cela. Nous allons dresser des listes et je lance un appel à ceux qui regarderont cette vidéo. Nous allons dresser la liste de ceux qui se battent, de ceux qui sont vivants et pour lesquels on va prier pour qu'ils restent en vie et qu'ils soient plus forts que jamais et que Akadosh Baruch Hu leur donne la réussite, la bénédiction, la réussite pour que le Hazé Hashem Yitbarach, eh bien, le bien puisse triompher du mal. Amen. Kenny Heretson. bien, نبرك شو مرسا كدور باركور زغري في خير بالم ترى شو يوم زال التوراة بيدير كديش على إسرائيل. أمين. أمين.